רונצ'ה, נובמבר הגיע, הכנו רשימה, אייפון 14? סופר פארם אונליין. נקסט? טלוויזיה לחדר שלי. יש! שעון טלפון חכם? יש! קובו דיליזרו ירוק עם שתי ראשים? טוב, בן, זה ב-100% אין. יש! מה? איך? מה זאת אומרת איך, ג'ונתן? בסופר פארם אונליין יש הכל מהכל. הנה, תראו! יש פה מוצרי אלקטרוניקה, חשמל, אוזניות, טלפונים, צעצועים, כל מה שאתה רק רוצה. הנה, יש פה את המיקסר לאפייה המקצועי שרציתי. אבל רונית, את לא פה. זהו, שאם יהיה לי את המיקסר, אני אתחיל. אוקיי. היי, הסתכלו, יש פה אפילו צעצועים לחתולים. אני בטוחה שקיטה ממש תאהב את זה. קיטוש, נזמין לך. תראה, יש פה גם מברג חשמלי, שסוף סוף תוכל לתקן את הדלת של אהרון, בלי תירוצים. נו, רונית, עוד פעם עם זה. נו, את יודעת שאני תמיד מתקן הכל פה בבית. נכון, ילדים? טוב, בכל אופן, זה הכי קל ונוח, וזה מגיע עם שלי, אחד הבית. נחמד. אז יאללה, נובמבר כבר כאן. תיכנסו לסופר פארם אונליין, יש פה הכל. רונצ'ה, תבדקי אם יש להם פלייסטיישן 5, אני רציתי להזמין לחדר שלנו. יש להם. אבל אין מצב, ג'ונתן.